תאונת דרכים קשה, סמוך לכרמיאל, עשרות פצועים וחשש להרוגים, עדכון של הדקות האחרונות, דורון. כן, דיווחים שזורמים אלינו ממש ברגעים אלה, כנראה מדובר בתאונת דרכים קשה מאוד בין אוטובוס למסעית, מדיווחים ראשוניים ומסויגים, צריך לומר, של מגן דוד אדום. אנחנו יודעים שיש מספר הרוגים באירוע הקשה הזה, ויש גם מספר רב של פצועים, בין 30 ל-40 פצועים בדרגות פציעה שונות. צומת גילון זה באזור כביש אקו-קרמיאל. נכון, כביש אקו-קרמיאל זה הכביש שמחבר בין חיפה לצפון הארץ, מי שנוסע לכיוון צפון נתקל לא פעם בכביש הארוך הזה, זה כביש מאוד מאוד גדול. אנחנו לא יודעים עדיין... מה לפי הדיווחים הראשונים, הנסיבות של התאונה הזאת? אנחנו לא יודעים בדיוק מה גרם למה. בשלב הזה צריך לומר שרק בדקות האלה כוחות מאוד גדולים זורמים למקום. דיברתי עם כמה קציני משטרה שמקבלים דיווחים על האירוע הזה, גם הם לא לגמרי מעודכנים לגבי מה שקורה באזור. מד"א וזק הכריזו כמובן כוננות מאוד מאוד גבוהה, ערן, אירוע רב נפגעים, הרבה מאוד כוחות זורמים לשטח. יש גם מסוקים שמגיעים לשם כדי לפנות פצועים לבתי החולים, לרמב״ם ולבתי החולים בסביבה. אנחנו יודעים כרגע שמדיווחים מסויגים ולא רשמיים, אנחנו יודעים שמדובר בכמה הרוגים ויש גם לא מעט פצועים, כנראה גם פצועים קשה. כרגע כוחות נמצאים במקום עם בוחני תנועה, הכביש כולו באזור הזה לפחות נסגר לתנועה בשני הכיוונים כדי לפנות את הפצועים לבתי החולים וכדי לטפל בפצועים בשטח. שוב, אנחנו מתעדכנים כל כמה דקות. על פי מה שידוע לך נכון לעכשיו, מדובר בתאונה שאירעה בדקות האחרונות בין אוטובוס למסעית באזור צומת גילון, אזור כביש אקו קרמיאל. נפגעים רבים, אתה אומר, על פי חלק מהדיווחים חמישה הרוגים בשלב הזה. מה קרה שם? אולי עדכונים של הדקות האחרונות, ידוע מה? אנחנו לא בדיוק יודעים מה גרם לתאונה הזאת. אנחנו מנסים להתעדכן כרגע לגבי מצב הפצועים. אני רואה שמספר הפצועים עולה. אנחנו מגיעים למשהו כמו בין 40 ל-45 פצועים בדרגות שונות. אנחנו לא יודעים כרגע באיזה דרגות הם פצועים. ויש גם... הרוגים, אנחנו לא יודעים את המספר המדויק והסופי, אבל יש כמה הרוגים באירוע הזה, והמספרים האלה מתעדכנים. מנכ"ל מד"א מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון בשידור. אלי בין, שלום לך, אם תוכל לעדכן אותנו על מה שקורה שם נכון לעכשיו. אכן מדובר בתאונה קשה, ישנם עדיין מספר לכודים בתוך האוטובוס שאנשי מגן דוד אדום מתקשים להגיע אליהם. כרגע, על פי הדיווחים שאנחנו מקבלים במוקד המבצעי של מד"א, במוקד הארצי, מדובר במספר הרוגים, אנחנו לא נפרד ולא נרד ליותר מדי לפרטים, ומדובר בכ-30 נפגעים בסך הכל, או קצת יותר, אבל האירוע למעשה אירוע קשה, אירוע שמתנהל באזור פריפרי, מקום בו צבירת האמבולנסים היא לא קלה, ולמרות הכל, אמבולנסים עושים עדיין את דרכם. יש מספר אמבולנסים שהגיע כבר למקום. אתם כבר מקבלים... והידיים המטפלות הם בשלב זה מספיקות. כן, אלי בין, אתם מקבלים אינדיקציות מהאנשים שלכם בשטח על מה ככל הנראה קרה שם וגרם להתנגשות, אני מבין, בין אוטובוס למסעית? על פי, עוד הפעם, אני אומר את זה בשיא הזהירות, על פי מה שאנחנו מקבלים, אנחנו לא ניכנס כמובן לכל ה... מרכיבים ולכל הגורמים של התאונה, זה תפקיד של מי שצריך לעשות אותו זה המשטרה והגורמים האחרים, אבל על פי הדיווחים שאנחנו מקבלים מהשטח מדובר באוטובוס ומסעית, ככל הנראה שהם אלו שהתנגשו או גרמו לתאונה, נראה מה בגלל התאונה. כן, אנחנו כמובן נמשיך להתעדכן. תודה לך בינתיים, אלי בין. גם אתה, דורון הרמן, נמשיך לאסוף פרטים על התאונה הקטלנית הזאת בצפון. כמובן עוד עדכונים בהמשך משם. כן, תאונת דרכים קשה, סמוך לכרמיאל, עשרות פצועים וחשש להרוגים. עדיין איתנו על הקו מנכ"ל מד"א אלי בין, אנחנו מיד נתעדכן איתו שוב, אבל קודם אתה דורון הרמן, העדכונים מהדקות האחרונות. אנחנו יודעים שכרגע מדובר במספר של חמישה הרוגים, והמספר הזה הוא מספר לא רשמי, ואנחנו מסתייגים בשלב הזה, אבל זה פחות או יותר המספר שאנחנו מקבלים מכמה מקורות שונים. אנחנו יודעים שיש גם מספר רב של פצועים, פצועים קשה בתאונה הזאת, שמפונים ממש בדקות אלה לבתי החולים. כל שוטר שנמצא באזור הזה, ברדיוס של התאונה, הוזעק למקום, וכמובן הרבה מאוד כוחות של מגן דוד אדום מגיעים לשם, זק"א, מד"א, כל מי שנמצא בדרך מגיע לשם, ועכשיו גם נעשית, לפי מה שאני מבין,
לוין, עבודה של חילוץ פצועים שנמצאים בתוך ההריסות של האוטובוס והמסעית שהתנגשו. כן, רק רגע, דורון אלי בין, אנחנו שוב איתך, מנכ״ל מד"א, עוד עדכון. אלי בין. כן. אתה איתנו, כן. אתה יכול לספר לנו מה קורה שם עכשיו? כן, כפי שדיווחתי קודם, עדיין מספר הנפגעים עומד על אותו מספר. אנחנו למעשה הזעקנו גם מסוקים למקום האירוע על מנת להסיק ולהטיס את הפצועים קשה שמטופלים כרגע במקום, מייצבים אותם שם. עדיין לכודים שם באוטובוס? סליחה? עדיין לכודים באוטובוס? יש עדיין מספר לכודים שכוחות הכיבוי וההצלה של מכבי האש פועלים במקום ומחלצים אותם כרגע. ואנחנו מקווים שתוך דקות מספר גם נוכל לטפל בהם ולייצב אותם, וכמובן להעביר אותם לבתי החולים, כל אחד על פי רמת פציעתו. מניין הנפגעים הרשמי נכון לעכשיו עם כל הזהירות המתבקשת? כפי שאמרתי, ואני אומר את זה שוב, בזהירות רבה, בזהירות רבה, מדובר בכ-30 נפגעים, כ-5 מתוכם בזהירות וממש בזהירות רבה, כ-5 מהם במצב אנוש ומעלה. כן, אנחנו מדברים כבר כמה דקות אחרי הדיווח הראשון, ואתה אומר שעדיין מנסים לחלץ אנשים, ואתם גם שולחים מסוקים לשם, מה שנקרא הכרזה על אירוע רב נפגעים בנסיבות האלה. אכן, כבר עם תחילת האירוע, למעשה כבר עם קבלת האירוע, זוהתה במגן דוד אדום הקריאה וסומנה עם מצב או אירוע שהוא עלול להתפתח לאירוע של רב נפגעים. לאחר ברור קצר מאוד, הוכרז על האירוע כאירוע רב נפגעים. גויסו כל האמבולנסים של המרחב. כן, תישאר איתנו לרגע אלי בין, בוא תשמע איתנו את תפסר אמיר לוי שנמצא בתוך האוטובוס, אולי תוכל להיעזר בו, והוא בך. אמיר, נעביר אותה למשטרה. אמיר לוי, אנחנו איתך, תן לנו תמונת מצב מתוך האוטובוס. אנחנו כרגע סיימנו את פעולות החילוץ, העברנו את הפצועים ברמות הפציעה השונות לכוחות מד"א רבים שבמקום. כרגע הכבאים מבצעים סריקה אחרונה בין המשאית לבין האוטובוס בכדי לשלול את האפשרות ללכודים נוספים. מבחינתנו, שירותי הכבאות וההצלה, האירוע כאירוע חילוץ הסתיים. אנחנו כאן כדי לוודא ששאר מאפייני הסיכון לא יוצרים לנו בעיה בזירה. יש לך מושג ממה שאתה רואה שם, מה בדיוק קרה? לא, אנחנו היינו ממוקדים מטרה לחלץ יחד עם מד"א וכוחות רבים שכאן כדי להעביר אותם ככל, מהר ככל הניתן לטיפול רפואי. אנחנו לא בוחני תנועה, אבל אני מאמין שמשטרת ישראל תדע בזמן הקרוב מה קרה כאן. כן, אתה יודע, מנכ״ל מד"א איתנו על הקו, אתם זקוקים לעוד עזרה, עוד כבאיות, עוד אמבולנסים. אוי לי ואבוי לנו אם מנכ״ל מד"א ואני נצטרך לתאם בטלפון. ובכל זאת אנחנו בזירה מתואמים, עובדים נפלא, עד כמה שאפשר להגיד במצב הנתון, רוב הפצועים כבר על האמבולנסים בדרכם לבית החולים. נסה לתאר לנו איך נראית בדיוק זירת התאונה שם. אנחנו מדברים על ציר 85 מכיוון מערב לכיוון מזרח, בערך באמצע הציר שבין צומת בר לב לצומת היישובים גילון צורית. באמצע הציר מסעית סמי טריילר עם מכולה עליה, ולצד שלה לדופן שמאל אוטובוס של אגד. מראה לא נעים, אבל מבחינת פוטנציאל הסיכון להבנתי יכל להיגמר כאן הרבה יותר גרוע. ואתה מבין הראשונים שהגיעו לשם? אנחנו כוחות הכיבוי, שאני ביניהם, ויחד עם כוחות מד"א ומשטרת ישראל הגענו די מהר לזירה. איך מצליחים להשתלט על זירה כזאת? מה הפעולות הראשונות, תפסר אמיר לוי? היות ולצערי אנחנו מתורגלים, אז כל אחד רץ לעבודתו. אנחנו רצים לפעולות החילוץ, מד"א לפעולות הרפואה. המשטרה סוגרת את הצירים. בהתחלה, כמו כל אירוע גדול, יש ערפל. אבל כרגע מי שיגיע לזירה היא כבר מיוצבת, כוחות המשטרה מסננים, מתקהלים, אנחנו בשלבי סריקות אחרונים, כוחות מד"א מטפלים. כמו שאמרתי, לצערי אנחנו די מתורגלים באירועים מסוג זה. ואיפה אתה נמצא בדיוק עכשיו? עדיין בתוך האוטובוס? כן, כרגע אני מדבר איתך מהאוטובוס יחד עם כבאי. אתה יכול לתאר לי מסביבך מה אתה רואה? בתוך האוטובוס.
מראה של אוטובוס, מראה של אוטובוס, כיסאות עקורים, דופן של אוטובוס שלא קיימת כבר. כן, מן הסתם בדקות הראשונות צריכים להתחיל לעבור פצוע פצוע, הם מצליחים, אני שואל אם הפצועים שעוד יכלו להגיד משהו, סיפרו מה קרה, מה הם חוו בשניות שלפני ההתנגשות? זה מה שאנחנו עושים עכשיו, עם מצלמה טרמית, אני לא שומע אותך? מה קורה שם? עם מי אתה מדבר? עם אחד הקצינים, אנחנו סוגרים את הפעולות האחרונות, אני איתך. מה העניין עם המצלמה הטרמית? לפרוק אם יש נפגעים במקומות שאנחנו לא רואים אותם. כלומר, גם בשלב הזה לא ברור עדיין לגמרי שפיניתם את כולם. ממה שנראה לעין לא, אבל כדי לשלול כל ספק, אנחנו מבצעים את הבדיקות לעומק ככל שניתן. אני שאלתי אם הנפגעים שטיפלת או נתקלת בהם הצליחו להגיד לך משהו על הנסיבות, על מה קרה שם, על השניות האחרונות לפני הפגיעה. לא. אני באופן מושי לא נתקלתי באזרחים שסיפרו לי מה קרה. מסביב עדיין הרבה כוחות? אכן כן. ציר סגור, כוחות רבים, מסוק מדה לפני רגע עזב את הזירה. זירה עמוסה לעייפה בכוחות. כן, בוא נסכם. נכון לעכשיו אתה אומר שרוב הנפגעים פונו. אני מאוד מודה לך, תפסר אמיר לוי, ואנחנו עוברים אל רב פקד רן שקד, דובר מרחב הגליל. שלום לך, עדכון שלך, רן? כן, אני איתכם. רגע, אנחנו לא יכולים להתקן מעבר למה שנמסר בשלב זה. פרטים ראשונים, מדובר במפגש מצער בין אוטובוס למסעית שגרם לתאונה רבת נפגעים. אנחנו יודעים ומדווחים על מספר הרוגים ועל מספר עשרות פצועים. אין לנו כרגע זיהוי של המעורבים בתאונה. בוחני התנועה שלנו נמצאים שם במקום ובוחנים את נסיבות התאונה המורכבת הזאת ועוסקים בין השאר גם בניתוב התנועה עמוסה בשעה הזאת לצירים חלופיים. כן, כל הציר הזה באזור צומת גילון מן הסתם חסום. אתה אומר זירה מורכבת, ואני מתרשם שאתם ממש עוד לא יודעים להגיד מה היו הנסיבות. לא, כרגע אנחנו עוסקים באמת בניתוב התנועה ובאפשרות לתת לכוחות הצלה לחלץ את הנפגעים. כאשר ננקה את הזירה מכל הנפגעים, נעסוק בחקירת נסיבות התאונה המצערת הזו. כן, מספר הנפגעים על פי המשטרה בשלב הזה, כל הדיווחים מדברים על 5 הרוגים, אתה יכול לאשר את זה? לא, אני לא יכול לאשר את זה כרגע, אבל אני יכול לומר שמדובר בהחלט בתאונה רבת נפגעים במספר הרוגים ולא מעט פצועים. כן, מה בשלב הזה מדווחים לך הבוחנים מהשטח, אנשי המשטרה? משיחה עם אנשי השטח שלנו, מדובר בתאונה מאוד מאוד מורכבת. קשה מאוד כרגע לומר מראש מהם נסיבות התאונה, וזה גם לא יהיה אחראי מצידי לומר בשלב כה מוקדם דברים שאין להם ביסוס כרגע חקירה. שמעת איתנו את תפסר אמיר לוי, אולי לפחות את הסוף של הדברים, עדיין מחפשים אנשים, כלומר לא בטוח שחילצו את כולם. רב פקד ערן שקד? שומע? אני אומר, תפסר אמיר לוי סיפר שעדיין מנסים לחלץ אנשים, זה מה שגם אתה מבין, לא פינו עדיין את כולם? אני מבין שכרגע טרם פינו את כל הנפגעים, וזה גם הסיבה שמעכבת אותנו כרגע מחקירת נסיבות האירוע. בראש ובראשונה זה פינוי הנפגעים, ולאחר מכן זה חקירת נסיבות התאונה. אני מודה לך בשלב הזה, רב פקד ערן שקד, דובר מרחב גליל. אלי בין, מנכ"ל מד"א, אתה שוב איתנו, אתה מקבל עוד עדכונים מן הסתם כל הזמן. גם שמענו שהגיע מסוק לזירת התאונה, אתה יכול לבשר לנו אם פינו את כולם בשלב הזה? אכן, מסוק הגיע עזב לפני מספר דקות את זירת האירוע ועושה את דרכו כעת לבית החולים רמב"ם עם פצוע ואורח קשה, עם פגיעה רב מערכתית, ולמעשה עוד פצוע אחד כן, מנכ"ל מד"א אלי בין, ננסה לחדש איתו את הקשר. איריס מיזן, כתבתנו בחיפה, איריס, שלום, עדכון שלך, איריס. כן, אז קודם כל, שרון, בית החולים רמב״ם הזעיק צוות כוננים לבית החולים, גם המנחת מסוקים נפתח, הם נערכים לאפשרות שהפצועים הקשים יגיעו אליהם לבית החולים. אני יכולה להגיד לך שחמישה פצועים במצב בינוני פונו לבית החולים זיו בצפת, גם שם הוזעק צוות כוננים כדי שיוכלו לטפל כמו שצריך בפצועים שאמורים להגיע אליהם. כמו ששמעת כבר קודם, הפינוי עדיין לא הסתיים.
יש הרבה מאוד פצועים שעדיין לא הספיקו להגיע אליהם. גם בוחני המשטרה לא מצליחים להגיע למקום, יש עומסים גדולים מאוד מכל הכיוונים, וזה מקשה גם על העבודה של מגן דוד אדום וגם על העבודה של המשטרה. לכן כרגע אי אפשר לדבר או להסביר מה הנסיבות או מה גרם לתאונה או לאירוע הרב נפגעים שאנחנו מדברים עליו בדקות האחרונות. אנחנו נחזור שוב על המספר של הפצועים. אנחנו יודעים על 30 פצועים בדרגות פציעה שונות, כולל לצערנו גם הרוגים, ככל הנראה 5 הרוגים. אני אומרת את זה בזהירות משום שהפינוי והטיפול בשטח עוד לא הסתיים. אלו הפרטים שאנחנו יודעים כרגע, שנדע קצת יותר, אני אמשיך ואז. כן, איריס, הפצועים מן הסתם מפונים רובם לבית החולים בנהריה, שהוא הכי קרוב לזירת התאונה? לא, כרגע אנחנו יודעים על פינוי לבית החולים רמב״ם, פצועים קשים, קשים יותר, וחלק שפונו לבית החולים זיו, כן. בצפת. ואני מניחה שגם חלק יגיעו לבית החולים אוקיי. בנהריה. את ממשיכה כמובן להתעדכן. תודה, איריס, דורון. תודה, דורון. כן. אנחנו מקבלים עדכון כרגע ממפקד משטרת התנועה הארצית ישראל ג'יבלי. הוא מספר לנו שככל הנראה מה שגרם לתאונה הזאת הסטייה של האוטובוס, אוטובוס אגד קו 361 מצפת לכרמיאל. אנחנו יודעים שמבדיקה ממש ראשונית המסעית ככל הנראה עמדה בצד, כלומר הנהג החליט לקחת הפסקה או משהו בסגנון הזה, עמדה בצד הדרך. האוטובוס ומסיבה שלא ברורה. אוקיי, אתה כמובן ממשיך לאסוף פרטים ואם יהיה צורך נעדכן. תודה דורון. תודה. עוד עדכון מתאונת הדרכים הקטלנית סמוך לכרמיאל, 5 הרוגים, 10 פצועים קשה ו-20 פצועים קל, ולך זורמים כל הזמן עוד פרטים, דורון. נכון, והמספרים האלה שאנחנו מקבלים הם מספרים שעלולים עוד להשתנות. בואו נתחיל לטובת מי שמצטרף אלינו עכשיו לספר מה קרה כאן. בשעה 4:05 יוצא אוטובוס 361 מלב המפרץ לכיוון צפת, סמוך לצומת גילון, אוטובוס אגד ככל הנראה מאבד שליטה, הנהג סוטה ממסלולו ומתנגש במסעית שחנתה בשולי הדרך, ואז הראה תאונה. אני קוטע אותך לרגע, איריס מיזן איתנו על קו הטלפון. איריס, עוד פרטים, בבקשה. כן, אנחנו יכולים שוב לדבר על מניין הפצועים וההרוגים. אנחנו מדברים על 30 נפגעים. התחיל כבר הפינוי המוסק, כלומר מסוק אחד יצא לכיוון בית החולים רמב״ם. אמבולנסים נסו, יצאו לכיוון בית החולים זיו ובית החולים בנהריה. אנחנו יודעים על 5 פצועים בין בינוני לקשה. אנחנו יכולים לומר שבין ההרוגים יש חייל אחד. עובדים עדיין על חילוץ של עוד כמה אנשים מתוך האוטובוס. באמת יש עובדי תנועה גם כבדים מאוד לאזור, ובמשטרה מבקשים שלא להודיע לכל ציבור הנהגים לא להגיע לאזור התאונה. הפינוי עומד באמת להסתיים בדקות קרובות, ואז יהיה לנו ככה תמונת מצב יותר מעודכנת לגבי מניין ההרוגים והפצועים המדויק. כן, כלומר גם עכשיו את אומרת, הרבה זמן יחסית אחרי ההתנגשות, עדיין מפנים אנשים. כן, עדיין מפנים אנשים, ושוב אני אומרת, זה בגלל הקושי להגיע למקום, בגלל עומסי התנועה הכבדים מאוד מכל הכיוונים שיש באזור הזה. מד"א עדיין עובד בקדחתנות שם, עדיין מטפל, למרות שעכשיו דווחנו על כך שזה ממש, הטיפול הוא בשלבי סיום, כמו שאמרתי כבר קודם, גם בבית החולים רמב״ם, גם בבית החולים גליל מערבי בנהריה ובצפת, כבר נערכים לקבלת הפצועים ולטיפול שלהם ברגע שיגיעו. משהו חדש על הנסיבות שגרמו לתאונה הזאת? לא, עדיין לא יודעים באופן ודאי, אנחנו רק יודעים לומר שמדובר באוטובוס של חברת, של אגד כמובן, שהיה מעורב שם בתאונה יחד עם מסעית, אבל לא יכולים להגיד באופן חד משמעית מה בדיוק קרה שם ומה גרם לתאונה. כן, ועל פי מה שאת מבינה, את אומרת שבשלב הזה 5 הרוגים, זה עדיין הדיווח העדכני. כן, 5 הרוגים, ביניהם כמו שאמרתי כבר חייל אחד ש... האזור צריך לומר סגור, אני חוזר אלייך עוד מעט, עכשיו שוב מצטרף אלינו, תפסר אמיר לוי, איתו שוחחנו לפני כמה דקות, שוב שלום לך, ונשמח לשמוע עוד עדכון ממך נכון לעכשיו, מה קורה שם? אנחנו למעשה סיימנו את פעולות הסריקה. הסבב השני של הכוחות מתחיל לעזוב את הזירה. מבחינתנו, כמו שאמרתי בשיחה הקודמת, פעולות החילוץ הסתיימו. כרגע גם אנחנו סיימנו את פעולות הסריקה. אנחנו רוצים לוודא מהשלב הזה ועד סיום האירוע שהסולר, הדלקים, כל המרכיבי סיכון שקיימים לא יגרמו לנו לאירוע נוסף.
אבל מבחינתנו האירוע הקשה הזה הסתיים. כן, כלומר אתם עדיין מקפידים שם, כמובן שאיש לא יתקרב. אגב, את מספר הנפגעים שמענו ממך ותכף נשמע גם במבזק. תודה רבה לך. בבקשה, ערב טוב. עדכון חדשות עכשיו ונמשיך. רומי נוימרק, בבקשה. תודה שרון, ואנחנו חוזרים על הפרטים הידועים לנו כעת לגבי תאונת הדרכים הקטלנית בצפון. למיטב ידיעתנו בשלב הזה הדיווחים עדיין סותרים, אך שני בני אדם נהרגו בהתנגשות בין אוטובוס למסעית סמוך לצומת גילון שבכביש אקו כרמיאל. בתאונה נפגעו כ-30 בני אדם בדרגות פציעה שונות, הם מועברים כעת לבית החולים רמב״ם בחיפה, זיו בצפת ולבית החולים בנהריה. מחקירה ראשונית עולה כי האוטובוס קו 361 של אגד סטה ממסלולו ופגע במסעית שחנתה בצד הדרך. המשטרה מבקשת מציבור הנהגים להימנע מלהגיע לאזור התאונה ולפנות את צירי הגישה לרכבי החירום. סיימנו את פעולות החילוץ, העברנו את הפצועים ברמות הפציעה השונות לכוחות מד"א רבים שבמקום. כרגע הכבאים מבצעים סריקה אחרונה בין המסעית לבין האוטובוס בכדי לשלול את האפשרות ללכודים נוספים. מבחינתנו, שירותי הכבאות וההצלה, האירוע כאירוע חילוץ הסתיים. עד כאן העדכון שלנו, שידורים חיים ודיווחים שוטפים מחדשות 10 כל העת באתר נן 10, עדכונים גם בפייסבוק ובכל שעה ברדיו האזורי. לכולכם ערב טוב, להתראות.